שלום חברים, הביאו לי שני גלגלים 26 אינץ' שהם טיובלס. צמיג אחד הוא ככה והלקוח טוען שבורח לו אוויר. לידיעת הרוכבים, אחת ל3-4 חודשים פלוס מינוס כזה, צריך להוסיף חומר לצמיגים של טיובלס. החומר מתייבש, נדבק לדפנות, ומהפנצ'רים הקטנים בורח חומר, אז לאחר זמן מסוים הגלגל מתרוקן מחומר ויש בריחת אוויר. זה דבר שחייב להקפיד. עכשיו אני אוסיף לו חומר אנטי פנצ'ר, ונקווה שפותרים לו את הבעיה בקטע הזה. זו הדליפה שהיה לפני כן. מה שנשאר זה רק הבועות, החומר. עכשיו מיליתי חומר. חומר סגר את הדליפה שהייתה. זהו, הצלחנו. טיובלס זה טיובלס.